כן, אחת מחברות הקואליציה שאפשר להגיד עליהן שמערימה קשיים על העברת התקציב היא נעמה לזימי ממפלגת העבודה, שכבר אמרה פה בעבר שהיא לא בטוח תצביע בעד התקציב. שאלה היא האם היא מתכננת מאבקים של השבוע האחרון. ערב טוב לנעמה לזימי. ערב טוב לוסי, מה שומך? אז איך, מה נקרא לך, הילדה הרעה של הקואליציה? לא, המחאות שלי... סליחה שאני משתמשת במושג ילדה, כן? זה רק כביטוי, חלילה. תראה, גם צריך לומר, אני חושבת שהרע שיש מתוך הקואליציה, סביב התקציב, הוא רעש חיובי, הוא מראה על חיות, ומראה גם שיש את החופש למחות, לשפר, לשנות. אם לא היינו משמיעות את הרעש הזה דווקא לפני התקציב, אז היינו חוטאות לתפקידנו הציבורי. וצריך לומר שדווקא הקואליציה היא זו שהייתה עניינית בתוך דיוני התקציב, בעוד שמי שאמורים להיות שומרי הסף, חברי האופוזיציה, נעדרו מדיונים, בעוד שאנחנו תובעות שם כל שינוי משמעותי עבור הציבור, ואני מברכת על זה שעשינו את זה, שעשיתי את זה. אני חושבת שגם הוכחתי בתקופה הזו שכל ביקורת שהייתה לי וכל טענה, היא בסופו של דבר ראתה את האנשים שבתוך שורת התקציב, ולא רק את ולא גחמות או כל דבר אחר, כפי שניסו לטעון בזמנו כשמכינו על סוגיות מגוונות. אני כן אגיד שהעבודה מול חברי ועדת הכספים, ובפרט יו"ר הוועדה אלכס קושניר, הייתה עבודה שאני מאוד מעריכה, קודם כל קשב וענייניות רבה. המון מהדברים לא תמיד נעשים בתוך הדיונים, הרבה פעמים ניגשתי למשרד של אלכס והסברתי לו כל מיני סוגיות, וישבנו על דברים שעות ארוכות, ולמרות הפערים האידיאולוגיים הבאמת גדולים שלנו, מרוב הפעמים כן הלכנו כברת דרך האחד לקראת השנייה, ואני מאוד מעריכה את זה. נעמה, אני רק רוצה להגיד. את באמת יכולה, את ידועת מאבקים חברתיים, את אקטיביסטית מאוד ידועה במלחמות שלה למען הציבור ולמען עוולות למען הציבור, כשאת רואה וקוראת את התקציב הזה. את יכולה להגיד בלב שלם שזה אכן תקציב שייטיב עם אזרחי מדינת ישראל? אני גם אמרתי לשר האוצר בדיון שהוא בא למסגרת התקציב, אמרתי לו, אני לא אקרא לזה תקציב חברתי, אני אגיד שהתקציב הזה יש בו עוגנים חברתיים. מה שאני גם רוצה להגיד שבסיטואציה שאנחנו נמצאים במדינת ישראל, לא להעביר תקציב זה פשע, ולכן המלחמה שלי על כל דבר היא כדי שאני אוכל להצביע עליו בלב שלם. אני חושבת שהחטא הגדול של התקציב הזה, הוא שיותר מדי רפורמות נכנסו בתוך חוק הסדרים, שאגב, ולדימיר אמר שהוא רוצה לפעול נגד כספים קואליציוניים, אז בוא נפעל קודם כל לביטול חוק ההסדרים בישראל, שכבר זמנו מזמן לעבור מהעולם, ושלא הייתה הרחבה תקציבית, אפילו לא את העמדה שמרנית של בנק ישראל לא ממשו פה, ואמרתי את זה גם לאלכס כמה פעמים, אמרתי לו, אני חושבת שעשינו טעות, שהתקציב הזה לא היה תקציב עם הרחבה גדולה יותר, זה היה מאפשר לנו אורך נשימה, ולתקצוב הרבה דברים שאנחנו מאמינים בהם יותר, ופה הקשל בעיניי הגדול יותר, אני חושבת שבתקציב הזה יש עוגנים חברתיים, אנחנו דאגנו להם גם, מהבטחת הכנסה לקשישים, ועד להרחבה של תחבורה ציבורית ומערכת הבריאות, אי אפשר להתעלם ממה שכן ניתן בתקציב הזה, ומהצורך של מדינה שיעבור תקציב, והפסקת השיתוק הזה, שזה גם עניין חברתי. זאת אומרת, נעמה, נשמע שאת מאשרת הולכת להצביע בעד התקציב, זאת אומרת, את לא... אני לא, אני גם רוצה להגיד, אני גם אמרתי את זה אצלך אפילו, אמרתי, כשאני יכולה להעביר את המסר שלי ציבורי, ולהסביר איפה אני מוכה, אני אעשה את זה. אבל אם עכשיו, ברגע האחרון, יהיו לי השגות, הם לא יאמרו פה בצורה לעומתית, הם יאמרו כמובן עם השותפים, השותפות שלי, ולכן פה אני אומרת, אני רוצה שתקציב יעבור, ישראל חייבת שתקציב יעבור, ולכן אנחנו נצביע בעד התקציב, אבל אם יש לי השגות, או אם יש לי כל דבר שבעיניי הוא משהו שצריך לתקן, אני אדע ללכת ולהגיד, אני שמה פה נורה אדומה וקו אדום, ולא אעשה את הדברים לעומתית תקשורתית בשביל כותרת. גם עם גיל הפרישה, זה היה הדרך היחידה שלנו להביא מענים אקוטיים עבור נשים, ואמרנו את זה, לא רצינו להגיע למקום הזה, אבל האוצר שמע את הדרישות שלנו בהתחלה, הוא בכלל לא חושב שבכלל יש לי מה לדבר. אני פשוט, אז... חברת הכנסת לזימי, אני פשוט מנסה להבין אם את מאוד חדה וברורה בהחלטה שלך להצביע בעד התקציב, או שאת אומרת, אני כמובן בעד הקואליציה, אני כמובן לא אשבור את הכלים, אבל אני גם לא בכיס של אף אחד. אני חדה וברורה להצביע בעד התקציב, אני כמובן מקווה שגם כל הסיכומים שנעשו איתנו ימומשו ויהיו, וזה ממקום שגם אני מבינה את האחריות הלאומית שלנו שתקציב יעבור.
ואת יודעת, אנחנו ביקשנו כל מיני דברים, כמו גבעת עמל, כמו עוד סוגיות, אנחנו מקווים שהכל יעבור כמו שצריך, אבל אני רוצה שלישראל תהיה ממשלה יציבה, תהיה שקט, יהיה אפשר לעבוד על דברים, ואני יכולה להגיד לה שלתקציב הבא, אני כל כך מוכנה איך להגיע, ועם מה אנחנו צריכים לשים את היד הפעם, שאני מחכה כבר להתחיל לעבוד עליו. לתקציב האלה עוד שנתיים, חכי, זה השאלה אם עוד שנתיים. זה עוד שנה. כן, נכון, אבל את יודעת, זה השאלה אם... בחורף עובדים על 23. זהו, השאלה אם זה יחזיק, לפי הדברים, לפחות ששמענו מהילד שקד, השאלה אם תגיעו להשלים את השנתיים. אז תראי, בכיוון שלנו, מפלגת העבודה ושלי, אם זה לא יחזיק, זה יהיה ענייני על סדר היום שלנו, ולא על משחקי אגו וכבוד כאלה ואחרים, זה לא תמצאי אצלנו. כמו שאמרתי, אנחנו כבר, גם סיעתית, כבר דיברנו יחד עם יו"ר הסיעה שלי, מנהל הסיעה שלי, עם מירב, שיש לנו כבר דברים שאנחנו הפעם מבקשים עבור הציבור, ואנחנו נהיה מוכנים אליו לתקציב הבא. ולא יהיה את התירוץ הזה שחייב להעביר תקציב וממשלה והכל מזורז, יש הרבה זמן לעבוד על דברים, ויש לנו סדר יום לעבוד עליו, ואנחנו לא נוותר על המקום הזה. אני לפחות כבר מכינה את הקלסרים. אגב, כן? נעמה, אני חייבת לשאול אותך משהו רגע, עד לקראת סיום העניין הזה הפוליטי. כן. את מרגישה שאתם מוותרים מדי במפלגת העבודה? על הדברים שרציתם ושאתם רוצים להעביר? אני מרגישה שהמצב לא פשוט באיך שתופסים את מפלגות השמאל בתוך המערכה. אני חושבת שיותר מדי התקלות חד צדדיות ולא מטווחות היו, אבל אני חושבת שגם העמדנו את הגבול הזה אחת ולתמיד לאחרונה. ולכן... לכן אני חושבת שמצב מפלגת העבודה היום הרבה יותר ברור משהו היה לפני שבוע, כי הצבנו כמה גבולות אדומים גם ביחס אלינו, אנחנו לא מובן מאליו, אנחנו רוצים שממשלה הזאת תשרוד, אנחנו מבינים מה הייתה האלטרנטיבה, אנחנו מבינים איזו ממשלה מסוכנת יכלה להיבנות פה, וברגע לרמוס ערכים דמוקרטיים, מערכת משפט וכמובן את האזרחים והאזרחיות פה. אנחנו מבינים גם שלא צריך לגרור את עצמנו מערכת בחירות חמישית ושישית. כל זה ברור לנו. אבל גם צריך להיות גבול ברור לגבולות האדומים שלנו בתוך המערכה הזו, ואני מאוד מקווה שנגיע לעמק השווה שכולנו נעשה טוב משותף יחד. ברור שנוותר, זה הבנו מההתחלה. אבל גם הצד השני צריך לראות בנו שותפים שיש לו גם צרכים מול הציבור שלו, ולראות איך עושים כברת דרך הדדית. אוקיי, אז עכשיו תישארי איתנו קודם כל, בבקשה, חברת כנסת לזימי, לסיפור הבא, שיעניין. קודם כל, תודה רבה לך על הדברים האלה, אבל אני רוצה שתישארי איתנו, כי אנחנו רוצים גם לשמוע תגובה שלך. אני חושבת שהעניין הבא יעניין אותך. היום פרסם אבנר אופשטיין, ראש דסק התחקירים של זמן ישראל, כתבה תחקיר על ראשת עיריית חיפה, עינת קליש רותם, עם הכותרת החקירות האסורות של עיריית חיפה. בכתבה נטען כי קליש רותם שכרה יועץ בשם יהודה בר-לב, כי באמתלה של ביקורת חקירתית, ולמעשה פעל נגד יריביה הפוליטיים בניסיון לחסל את הקריירה הפוליטית שלהם. אני רוצה להגיד ערב טוב לאבנר אופשטיין, שלום שלום לך. אהלן. אז אתה יודע, זה נשמע שכל ה... איך נגדיר את זה? כל הכהונה של קליש היא לא כהונה שהיא על מי מנוחות, על אף שהיו הרבה מאוד הבטחות גדולות לגביה. כן, אני חושב שאצל קליש רותם, מה שמאוד בולט, על גבול המדהים, זה הפער בין הציפיות הבאמת מדהימות שהיו מכל קצווי הקשת הפוליטית, אני חושב, גברים, נשים, חילונים, חרדים, שמאלנים, ימנים, לאיזה רוח חדשה שהיא הייתה אמורה להביא, וגם הבטיחה להביא, לבין התוצאות שנכון עכשיו, 3 שנים לתוך הכהונה הזאת, מאוד מאוד מאכזבות, כמעט בכל תחום, החל מהצבת יעדים ועמידה בהם דרך ניהול יומיומי, ועד מנהל לא תקין ושקיפות שלמרבה הצער, גם הם די מתנפצים על קרקע המציאות. בוא, אתה יודע, מאיפה אתה חושב שזה נובע? מחוסר ניסיון, מאגו, ממה זה, חוסר רצון לשמוע דעות אחרות, ממה זה נובע הדבר הזה? מה שאנחנו מדברים עם בחירי מערכת הפוליטית בחיפה, נציגים בשכונות, בין היתר גם חברת הכנסת לזימי בעצמה, שהייתה חברת הרשימה של קליש רותם, ותומכת בה, זה כנראה שילוב של כמה וכמה דברים.
חוסר ניסיון יכול להיות כמובן לטובה ולרעה, במקרה זה נוצל לדעתי לרעה, חוסר יכולת לשמוע ביקורת, כנראה איזושהי תחושה של יוהרה. קליש רותם מקיפה את עצמה באנשים שלמרבה הצער לא נותנים לה עצות טובות, והיא גם לא לומדת לקח, זאת אומרת, אין שם עקומת למידה משמעותית. צריך גם לזכור שתפקיד ראש העיר הוא תפקיד נורא מורכב, וראש העיר חייב להיות תמיד גם אסטרטג, אבל גם מנהל של היום-יום. אתה לא יכול רק להתעסק באיך זה ייראה קדימה עוד 10 או 20 שנה, זה חשוב, אבל בסוף יש לך עיר, במקרה של חיפה, עיר מאוד מורכבת, מהרבה מאוד בחינות, אתה חייב לנהל את העיר הזאת, אתה חייב לתת תשובות, אתה כמובן לא יכול לרצות את כולם אף פעם, ואסור שתרצה את כולם אף פעם, אבל אתה יכול להחזב חלק מהאנשים, חלק מהזמן, אתה לא יכול להחזב את כל האנשים כל הזמן. ונראה שהמנדט המאוד נרחב שהיא קיבלה, 58% מהמצביעים, שזה המון, המנדט הזה הולך ועוזל, בימים אלה היא לא מצליחה אפילו להעביר את התקציב של 2022, ובלי תקציב, כידוע, אין שלטון, זה לא דבר חדש. אני חייבת להקריא לך את התגובה של עיריית חיפה, והיא כדלקמן. לפני כחודשיים ביקש הכתב הופשטיין רעיון בלעדי עם ראש העיר, לאחר שסורף באורח פלא הוא החל לאסוף חומרים ממוחזרים נגד ראש העיר. כזה בליל של שטויות אינו ראוי לתגובה. אתה רוצה להגיב? אני לא כך יודע מה להגיב, זאת אומרת, קודם כל אני נהנה כשיש קצת הומור בעבודה. כן, ביקשתי רעיון עם עינת קליש רותם, וביקשתי אין סוף שיחות ריקה גם כשהיא סרבה, או אפילו לא הגיבה לבקשות לרעיון. לא ביקשתי בשום שלב רעיון בלעדי, אני בכלל לא כך מאמין בקונספט הזה. בוודאי לא כשאני מייצג את זמן ישראל, שהוא לא איזה כלי תקשורת עתיר ממון וקוראים, צריך להיות הגיוניים, בכל שהייתי נציג ידיעות אחרונות, כמו שהייתי בעבר, אולי הייתי מבקש רעיון בלעדי. לא ביקשתי רעיון בלעדי, ביקשתי רעיון, ביקשתי שיחות ריקה, ועדיין, גם עכשיו, ברגעים האלה, אני מבקש מעינת קליש רותם למצוא את הדרך הראויה מצידה לשתף דרכי עם הציבור, שבסוף מביע עמדות וטענות קשות, באיזה אופן שהיא רוצה את העמדה שלה. אני חייב להגיד לך, לוסי, שבשיחות עם מקורבים לעינת קליש רותם, כי היא עצמה, כאמור, לא מדברת ולא מגיבה בשום צורה, נטען לא אחת שהיא נרדפת, ושיש גורמים מחוץ לקואליציה, בתוך הקואליציה, מחוץ לעירייה, מתוך עירייה ששמים לרגל, במכוון, מתוך אינטרסים זרים. אני אמרתי כמה וכמה פעמים, גם למקורבים האלה, גם לדובר שלה, גם כתבתי את זה לה בוואטסאפ, שאני אשמח לחקור כל טענה שמישהו מנסה לשים לה רגליים מאינטרסים זרים, ובמידה והיא תוכח, לפרסם אותה. זאת התחייבות שלי כעיתונאי, אם ובלי קשר לשאלה אם היא נכשלה בתפקידה. עד עכשיו, לא ראיתי מכיוונה לא בדל נייר, לא אס-אמס, לא וואטסאפ, לא מסמך, שום דבר כזה. כיתורים, בסדר, התפקיד הוא קשה. אני לא, לרגע לא מקל ראש, גם התפקיד שלי ושלך קשה. כיתורים, אתה לא מבצע דברים ואתה לא מגיע לתוצאות. עינת קליש רותם צריכה למצוא דרך להתייחס לטענות. אגב, הטענות שאנחנו, לא רק טענות, התחקיר שאנחנו מביאים היום, שזה כבר חלק שני, יהיה גם חלק שלישי ואולי גם חלק רביעי, התחקיר שאנחנו מביאים היום מדבר בפירוש על ניסיון השחרה של יריבים פוליטיים באמצעות יועץ חיצוני. זה כבר לא צחוק, זה כבר לא פוליטיקה, זה ניסיון השחרה על חשבון הציבור, על ידי יועץ חיצוני, תחת איזשהו מסווה של ביקורת. אתה יודע, אני צריכה להגיד לך, נו, זה כבר פוליטיקה, אתה לא יכול להגיד שזה לא פוליטיקה, זה כבר מאוד טבעי בפוליטיקה שלנו, ניסיון השחרה. זה נכון. יכול להעיד על כך בני גנץ מקרוב, קרוב, קרוב, במשך 3 מערכות בחירות. זה נכון שאנחנו בוגרי ניסיונות ההשחרה הבלתי פוסקים של מערכות הבחירות האחרונות, יחד עם זה, אני, ואני בטוח שגם את, לא כל כך ססים להשלים זה, ואין שום סיבה שזה אגב יהיה בפוליטיקה המקומית, מילא הפוליטיקה הארצית יש בה מספיק תינוף, אני חושב שבפוליטיקה המקומית אפשר לנהל שיח פוליטי אכזר וקשה ככל האפשר, בלי לנהל חקירות מסועפות ולא רציניות נגד יריבים פוליטיים באופן בלתי שקוף.
אז בוא, אבנר, אתה יודע, השארנו כאן את חברת הכנסת לזימי, כדי שתגיב על העניין, למה? כי חברת הכנסת לזימי הייתה חברת מועצת העיר, ומכירה היטב את עינת קליש רותם. מוכר לך? קודם כל, אני עם אבנר דיברתי, הגבתי גם בכתבה הקודמת, את זו עדיין לא רצה לי לקרוא, אבל קיבלתי אותה מהרבה חברים. חייבת להגיד שלפני איזה חודשיים נאמר לי שיש פרשה כזו של מישהו שניסה לדלות מידע ולאסוף חומרים על חברי מועצה, אז אני נראה לי מופרך לחלוטין, ופתאום כתבה כזו יוצאת עכשיו וזה זה חמור. אני גם אגיד, עבורי זה מפח נפש, כי עינת הגיעה עם החזון הנכון לעיר חיפה. העיר חיפה הוזנחה משך עשרות שנים, זאת העיר שכל מי שמגיע אליה אומר, איזה פוטנציאל, העיר הכי יפה בארץ, למה היא ככה? וחשבנו שמגיע משהו אחר, זאת אומרת, מבחינה אורבנית, תכנונית, מבחינת ההבנה של מה העיר צריכה, ברמת התיאוריה, אני חושבת שעינת הביאה משהו מאוד נכון. ברמת ההתנהלות, כל הדבר הזה קרס, פשוט קרס. אני יכולה להגיד על עצמי שאני, ברגע שיצאתי על הופעה של אייל גולן בעיר, ביום העצמאות הקודם, בזמן הקורונה, אני פשוט הוחרמתי מאז, פשוט לא יכולתי יותר להיכנס ללשכה, לא היה קול, לא עונה, לא, היה פשוט, ככה זה היה מתנהל. זאת אומרת שברגע שהבאת איזושהי התנגדות להחלטה מסוימת, סוג של נחסמת כמו שעושים בטוויטר. אבל מה שקרה איתי זה רק סימפטום, זה היה קורה ככה לכולם, וזה היה מייצר מצב שכחברי מועצה אנחנו גם, צריך לומר, הכלים שלנו פחות גדולים מחברי כנסת, גם אנחנו בהתנדבות, גם סמכויות, כל המארג הזה הוא שונה לחלוטין. ברגע שאנחנו חברי קואליציה, והלשכה של ראש העיר חסומה, אני אומרת לך מישהי שאני, אני בשיאה שלה, צמצם את מרחב הפעילות שלי, לעשות דברים רק דרך מועצת העיר, הצעות לסדר, הצעות שאילתות, ואגב, העברתי את הכל. העסקה ישירה של מנקות, קריטריונים להפקדת נשק של מאבטחים, כל מה שרציתי עבר, כי גם ככה, לראש העיר כבר לא הייתה סמכות מול חברי המועצה, מרוב שההתנהלות הייתה קלוקלת. היא בעצם יקרה את הכוח שלה מתוכן. אבל מאיפה זה מגיע? אני מנסה להבין מאיפה זה מגיע. מה זה, ביטחון עצמי נמוך? מה, בגלל שגם היה איזשהו עניין גם במינוי שלה בהתחלה, זה כאילו ערער אותה? פשוט התנהלות, אם יש מקום שאני אומרת, אם יש מקום שלימד אותי כמה שפוליטיקה היא מקצוע, והבנה של המגזר הציבורי זה מקצוע בפני עצמו, זה מה שקרה עם עיריית חיפה. כי על הנייר הגיע מישהי עם הרקורד הכי נכון להיות ראש עיריית חיפה. אבל בואי, זה נראה שכאילו הדברים ממש יידרדרו, כי לפחות אני יכולה להגיד, בחודש, לפחות בשנתיים האחרונות, היה אפשר לראות את חיפה מתעוררת מחדש, היה אפשר לראות גם את העיר התחתית, וגם כל המתחמי בילוי שנבנו, ממש לפני שהיא נבחרה, לפני היא בחוטה, ופתאום היא נבחרה, ופתאום עוד הפעם העיר שקעה לאיזשהו מקום, גם כל העניין הזה שדיברו אז על העיר, שהיא עיר של דו-קיום, או קיום משותף, וערבים, ויהודים, זה גם זה איפשהו נעלם מהנוף של העיר. זה מדהים, כשהיה את המאומות האחרונות, אז שעירה שלבי ואני, חברת מועצת העיר מחדש, ארגנו מעין כנס כזה של חיים משותפים, הגיעו אליו 400 איש ואישה, באמת ברגע, וזו התקופה מאוד נפיצה, וזה הראה כמה שהעיר שלנו היא עיר אמיתית של חיים משותפים, אבל זה גם לימד עד כמה שכשהנהגה לא נוגעת במקום הזה, אז יש בעיה, כי זה משהו שצריך לתחזק אותו מלמעלה. זה לא רק משהו שקיים בחיי השגרה והיום-יום, ואפשר לא לגעת בו, וכמו איזה חומר נפץ, מה שנקרא, לא נוגעים בזה, זה לא זז, ולצפות שזה יגדל בחזרה. זה אחריות של הנהגה. למשל, במקומות האלה, כישלון מוחלט. וגם, אני יכולה להגדיר את מה שבאמת קורה בשנתיים האחרונות, שלוש כבר, זה שמבעירים שריפה, כמו עם הדגלון הגאווה, מלבים אותה, כי לא יודעים לחזור ולהגיד תהיתי, זה לא נכון, שאגב בעיניי זו תכונה רעה פוליטית, בפוליטיקאי שיודע להגיד, אני עושה חישוב מחדש שבן אדם, שראוי להיות נבחר ציבור, בעיניי דווקא. גם אגב היא ביטלה גם השתתפות של ילדים ערבים שלומדים בסביבה, לבוא רישום הדרוזים, נכון. רישום הדרוזים לתוך בתי ספר בחיפה, גם זה בוטל.
הייתה עברה של שריפה, ליבוי השריפה, ואז עסוקים במשך חודשים ארוכים, לא עושים בלחבות. וזה מסרס את כל הפעילות בעיר. אני לא יכולה להסביר כמה שדברים כאלה, הנפיצות שלהם, היא גם מסרסת את הפעילות. אנחנו פשוט, וטלפונים אינסופיים, וכתבות שליליות, והכל חוזר אחורה, ואז עיסוק בלתי פוסק. למה? למה לא רגע לחשוב כמה צעדים קדימה, להבין מה זה מרקם חיים, מה זה קהילה, מה זה ציבור, להבין שפוליטיקה היא מקצוע במובן הטוב, שצריך לתחזק מערכות יחסים, שכונות, קהילות, זה המשמעות של מה שאנחנו עושים, בטח בשלטון המקומי, וזה עצוב מה שקורה עם חיפה. אגב, רק תגובתך על התקיפה האישית של אבנר אופשטיין, במקום לתקוף, במקום לענות עניינים. זה רגיל. זה קורה עם כל עיתונאי ששואל שאלות. אנחנו לא עונים לעיתונאים, ואז אומרים שאנחנו מותקפים. הייתי נעלב אם לא הייתי. כן, לא, זה באמת לגמרי רגע. כמה עיתונאים ניסיתי לתווך לענק לאורך השנתיים-שלוש האחרונות, מקסימים, אגב, שהאמת רצו להבין ולהיות גם מאוזנים. ודבר שני, התפקיד של אבנר, אם הוא מגיעים אליו מידעים, הוא גם לוודא אותם עם ראש העיר ועם הנהגת העיר, זה באמת התפקיד העיתונאי שלו, לראות בזה ניסיון לחפש או מתקפה, זה דבר שהוא לא נתפס. גם זה היה על ההתחלה, אני באמת קיוויתי שזה איזה חבלי לידה שיעברו, לא רק שזה לא עבר, בסופו של דבר כבר ויתרתי מה שנקרא. די, אם אני צריכה להשוות אבנר את ההתנהלות של יונה יהב מול ההתנהלות של... מול ההתנהלות של עינת קלי, שאפילו מבחינה עיתונאית, אתה יודע, מבחינת התגובה לעיתונאים, לפחות אני, ממה שאני זוכרת, יונה יהב דווקא ידע לנהל ולהתנהל מול עיתונאים בצורה מצוינת, גם כשהוא טעה. אני אבל חייבת להגיד, אני חושבת שיחסי ההון שלטון לתקופת יונה יהב היו משהו שטוב ש... העברנו בבחירות. זה שהתוצאה לא הייתה טובה, לא אומר שאנחנו לא צריכים לצפות מהמנהיגים שלנו ליושרה. לא, גם לא. מתנהלים מעולה מול עיתונאים. כן, אני רק לא, אומרת אני, את זה. לא, אני, זה ברור, אבל, זה, כן. אבל אתה יודע, את יודעת, בסוף גם לענות על טענות וגם להבין, גם להיות פוליטיקאי צריך לדעת, במיוחד ברשויות המקומיות, תסכימו איתי. אני אגיד שיונה יהב, היו הרבה מאוד תחקירים שעסקו בו, אני בעצמי הייתי חתום על כמה וכמה, קודם כל תמיד היו תגובות, הרבה פעמים הם היו תגובות גזעמות, שזה לגיטימי, והרבה פעמים גם נטען שהדברים אינם נכונים, אבל תמיד היו תגובות, הדוברות תמיד הייתה, זמינה לנו, אני חייב להגיד שהתינוקיות הזאת היא בעיקר מיותרת, זאת אומרת, יש בה אלמנט משעשע, אבל אני חושב שגם לראשת עיר שלא מצליחה, כמו קלי שרותם, מגיעה דוברות מקצועית קודם כל, ומהוגנת, ואני אגיד, בהקשר שדיברתם על פוליטיקה, אחד הדברים, אני לא פוליטיקאי, אני בטוח שנעמה תסכים איתי, אחד הדברים המובהקים בפוליטיקה זה יכולת לשתף פעולה, גם עם גורמים שאתה לא מת עליהם. גם אם אתה לא מת על השרים, גם אם אתה לא מת על רשות הטבע והגנים שצריכה לעזור לך לטפל בחזירים, אתה חייב לשתף איתם פעולה, משום ששם נמצא הכוח, שם נמצא הפתרון. אם אתה עסוק בלריב כל היום עם מי שבעיניך הוא פחות מוצח ממך, כמו שאנחנו שומעים שקורה בחיפה, כל הזמן התוצאה תהיה עגומה. אני חייבת, כן. סליחה, קטעתי אותך באמצע המשפט. כן, כן, אז אני אומר, אמנות הפוליטיקה היא קודם כל אמנות לשיתוף פעולה, גם עם אנשים שאתה לא משתגע עליהם, גם עם עיתונאים שאתה חושב שהם שוגים או טועים, כפי שאגב, קלי שרותם ידע לעשות שיתוף פעולה כזה באופוזיציה נהדר. אני זוכר אותה בתור משתפת פעולה איתנו, אני עשיתי תחקירים על שלטון יהב. אני צריכה להגיד לך שדברים שרואים משם לא רואים מכאן, בטח לא רואים מכסר ראש העיר, בטח לא רואים כשאתה קצת מפשל, והפשלות מגיעות אחת אחרי השנייה. לי זה נשמע באמת קצת יותר ילדותי מאשר בוגר, במיוחד לעיר כמו חיפה, שבאמת צריכה... מנהיג או מנהיגה שיבינו גם את המורכבות וגם את המיוחדות של העיר הזאת, יש לציין, וחבל, חבל שכך, לשם מדרדרה העיר בשלוש שנים האחרונות, חבל גם אולי על עתידה הפוליטית, הרבה נקבע, קם ונופל על עתיד פוליטית, אולי צריך לשלוח אותה לראש עיריית באר שבע, ללמוד דבר אחד או שניים.
יכול להיות. תודה, אבנר ונעמה, חברת הכנסת לזימי. תודה רבה, ובהצלחה שתשנו, דרך אגב, חברת הכנסת לזימי, הרבה השבוע הזה, כי נראה לי שאתם הולכים להיכנס. אני שכה מוכנה עם סדינים. מעולה, מעולה. יש לכם הרבה הסתייגויות. גם שבוע שעבר ישנתי רוב השבוע בלשכה. מעולה, מעולה. כן. תודה רבה. את חיית החיים. תודה רבה לשניכם, תודה. כל טוב.